ערב חג השבועות, כפה עליהם הר כגיגית. אנחנו, יש לנו עמדה של חתונה עם הקדוש ברוך הוא. יש חתן, יש כלה, ובחתונה מה אומרים? הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. החתן אומר את זה ככה בצורה, הקול שלו רועד, הוא מתרגש כולו, מחכים שהכלה תגיב. מה הכלה אומרת? שום דבר. אין תגובה מצד הכלה, נכון? כלה לא מדברת, רק החתן מדבר. כלה לא מצהירה בחגיגיות, יש היום כל מיני המצאות, אבל אנחנו כדת משה וישראל, היא לא אומרת לו, אהיה נאמנה לך כל החיים שלי. היא גם לא אומרת לו, אני מסכימה. לא אומרת כלום. ברגע הכי מיוחד, הכי מקודש, הכי הכל, החתן אומר, הרי את מקודשת לי, והכלה שותקת. יש רגעים שכל מילה היא מיותרת. יש רגעים בחיים שכל מילה שאתה תדבר היא מיותרת. בשתיקה תמונה עוצמה גדולה יותר מאשר בכל מילה אחרת. כמו שלמדנו בפרקי אבות, השתיקה זה הצעקה הכי גדולה של החיים, נכון? רגע כזה התרחש השבוע לפני אלפי שנים, במעמד הר סיני. לקראת הניסויים של הקדוש ברוך הוא עם בני ישראל במתן תורה בראש חודש סיוון, הגיעו בני ישראל אל הר סיני, נוצרה אז אחדות מוחלטת בעם, בראש חודש הם הגיעו להר סיני, נוצרה אחדות מוחלטת בעם, ולאחר מחלוקות ומריבות כולם פתאום הרגישו כאיש אחד בלב אחד. הפתגם העממי אומר, שני יהודים, שלוש דעות, נכון? שני יהודים, שלוש דעות. וגם על זה יש חילוקי דעות. גם על זה יש חילוקי דעות. אחד חושב ככה, שני חושב אחרת, היא רוצה משהו, הוא מתעקש שיהיה אחרת. רגע של אחדות זה רגע נדיר, נדיר במיוחד. גם משה, הוא הכיר בגודל של הרגע, ומה העדיף לעשות? העדיף לשתוק. משה, איזה רגע גדול. חתונה, התלמוד מתאר כי בכל אחד מהימים שקדמו למתן תורה, משה רבנו כינס את העם ודיבר איתם על המעמד המיוחד שאתם הולכים לקבל את התורה בקולות, ברקים, ענן כבד על ההר, על הכל יום, כל יום לפני מתן תורה, הנה עכשיו אנחנו בשלושת ימי הגבלה, דיבר איתם, ככה הכין אותם, אבל דווקא בראש חודש סיוון, ביום שהגיעו להר סיני, בחר משה לשתוק. למה? אמר לא מתאים. חולשת הדרך של בני ישראל, ערכו כל כך הרבה זמן, עכשיו אני אדבר איתם? הם עייפים, עכשיו אני לא מדבר איתם. לפי הפשט, מדובר בחולשה פיזית, שהיא באה כתוצאה מהדרך, עד שהגיעו להר סיני וכל הסיבובים שעשו במדבר, קשה, אבל במבט מעמיק יותר, החולשה הזאת מעידה על מאמץ נפשי גדול, שהיה כרוך בהגעה אל האחדות הנכספת, כדי לעבור ממצב של מחלוקת למצב של אחדות. זה מצב נפשי שהוא קשה. לכל יהודי, כדי לעבור ממצב של מחלוקת למצב של אחדות, הוא צריך לעבור חתיכה, כמו 40 שנה במדבר, בצורה נפשית אבל. אין פלא שברגע כזה בחר משה בשתיקה. הוא הבין שכל מילה כרגע שיש את האחדות הזאת בעם ישראל, כל מילה היא מיותרת. היא רק תגרע מהאחדות המופלאה שנוצרה. לכן הוא בחר לשתוק. ההיסטוריה חוזרת. שבת, פרשת במדבר, היא תמיד נופלת לפני חג השבועות. זה היה אמנם שבוע שעבר, בדרך כלל זה נופל באמצע חג השבועות אחרי במדבר, לאחר פרשת נסו. זה היא מצוינת בחסידות, על ידי חסידי חב"ד כשבת אהבת ישראל. הרבי מלובביץ' היה קורא לפני חג השבועות, בשבת לפני חג השבועות, להתאסף יחד בזמן סעודה שלישית, שבת אחים גם יחד, ובהזדמנות הזאת על מה לדבר? לדבר ולעורר את הלבבות לאחדות ישראל. ככה לנסות לשחזר את הכאיש אחד בלב אחד שהיה במעמד הר סיני. זה מה שאנחנו צריכים לעשות.